שלום, שמי ליאור, ואני רוצה היום ללמד אתכם כיצד להכין מפה אישית בגוגל מפס, כלי שמאוד מאוד שימושי, בעיקר כשאתם מטיילים בחול, ואז אפשר לפתוח את הגוגל מפס דרך הטלפון הנייד, ולעבור בין אתר לאתר, בין אטרקציה לאטרקציה, במפה אישית שבניתם מראש. אז כולנו מכירים את מפות של גוגל. רגע, רק שכחתי משהו אחד. כדי לבנות מפה אישית, אתם חייבים כמובן להיות מחוברים לחשבון שלכם. אז הנה התמונה שלי ואני מחובר לחשבון. אז כולנו מכירים כמובן את המפות של גוגל, וכמובן שאנחנו יכולים גם לפתוח את המפה הזו דרך הנייד, וזה היתרון הגדול שלה, ואפשר גם לנווט מהנקודה שבה אנחנו נמצאים בכל מקום לאותה נקודה שאנחנו רוצים. אז איך אנחנו בונים מפה אישית? אז יש שתי אפשרויות להגיע לבניית המפה אישית. אחד כאן דרך מפות גוגל אל התפריט, לוחצים על השלושה קווים האלו, ואחרי זה לוחצים כאן אל המקומות שלך, המקומות שלי, או אופציה נוספת שאני עכשיו אראה לכם אותה. אני אחזור לגוגל ואני רושם My Maps. הנה, זה כבר קופץ לי. אז גוגל בנו כלי חדש שנקרא גוגל My Maps, אז אני נכנס אליו, וכאן אני יכול לראות מפות שנמצאות בבעלותי, שזו מפה אחת, והיא נקראת מסעדות כשרות בפריז, לקראת נסיעה שלי הצפויה לפריז. יש כאן מפות לא בבעלותי, מקלואר, מפה שמישהו הכין, וכאן אפשר לראות הכל, את כל המפות. מפות משותפות, אחרונות וכדומה. אז איך אנחנו יוצרים מפה חדשה? פשוט אנחנו רוצים כאן על הכפתור, שאנחנו נמצאים ב-My Maps גוגל, צור מפה חדשה. אז הנה נלחץ על הכפתור, והגענו לעמוד הזה. אז קודם כל מפה ללא שם. אנחנו עכשיו נבנה מפה, נניח אנחנו עדיין נהיה באווירה של פריז, אז נניח שנבנה מפה של האטרקציות המרכזיות בפריז. סתם אפשר לבנות לכל זה. אז לחצנו על השם של המפה והגענו לכותרת המפה, מפה ללא שם, ואנחנו נשנה את זה. אטרקציות בפריז. ככה נקרא לה. אפשר לתת לה כאן תיאור, מה שאנחנו רוצים. נשאיר את זה כרגע ריק, נקרא לזה אטרקציות בפריז ליאור. כדי שזה קצת יותר ברור, ונלחץ על שמירה. כעת, מה שנשאר לנו לעשות, תכף נגיע כאן לנושא השכבות, אבל כאן מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט לחפש מקומות. אז בואו נתחיל כמובן עם מגדל אייפל. מגדל אייפל. יש לנו כאן כמה אפשרויות, נבחר את האפשרות של מגדל אייפל, וברגע שהוא סימן לנו כאן את מגדל אייפל, אנחנו לוחצים כאן אוסף למפה, והנה הוא הוסיף לנו כאן את מגדל אייפל. אפשר לסגור את החלון הזה, והנה הוא הוסיף לנו כאן. ברגע שנלחץ כאן על הריבוע, על המעוין הזה, אז יש לנו כאן אפשרות לבחור צבע. איזה צבע? כרגע זה כחול. אני יכול לבחור שזה יהיה סגול או צהוב, ואיזה צבע שאנחנו רוצים, זה יהיה לנו כאן הרבה יותר קל. נחזיר את זה לכחול, ואנחנו יכולים כאן לבחור סמלים פופולריים, אם זו מסעדה, אם זה אתר, מקום רכיבה לאופניים, אם זה בית מלון. אנחנו נשאיר את זה כרגע כמקום חניה, כמובן, אנחנו נשאיר את זה כרגע כמיקום, כמו שגוגל משאיר אותו, כמיקום כזה. אוקיי, אז בואו נבחר עכשיו נקודה נוספת, ונבחר את שער הניצחון. שער הניצחון בפריז, בכיכר שארל דה גול. אז הנה הוא בחר לנו את שער הניצחון, וגם את זה נלחץ כאן, הוסף למפה. עכשיו יש כאן עוד משהו נחמד שלא דיברנו עליו. ברגע שאנחנו נכנסים לכל מקום כזה, אז אנחנו יכולים גם ללחוץ כאן על העריכה, לשנות את השם, אם אנחנו לא רוצים שער הניצחון, אם הוא נותן לנו את השם בשפה אחרת, ולכתוב כאן גם תיאור לכל מקום כזה, ואנחנו כרגע נשאיר את זה כמו שזה, שער הניצחון בפריז. אוקיי, עכשיו בואו נבחר סתם עוד איזשהו
מומנט, נגיד נוטרדם, קתדרלת נוטרדם. אז הנה נבחר גם את קתדרלת נוטרדם, וכנ"ל לקתדרלת נוטרדם, אנחנו מוסיפים אותה למפה. אוקיי, אז בינתיים מה יש לנו? יש לנו מפה עם 3 אתרים, 3 נקודות שבחרנו, קתדרלת נוטרדם, מגדל אייפל ושער הניצחון. עכשיו נניח שאנחנו רוצים להוסיף שכבה. מה זה אומר להוסיף שכבה? השכבה הזו נשנה לה את השם לאטרקציות, ונעשה שמירה, ועכשיו נעשה שכבה נוספת, אוסף שכבה, ולשכבה הזו ניתן שם מוזיאונים, ונעשה שמירה. אז למשל המוזיאון הראשון שנבחר זה כמובן מוזיאון הלובר, נעשה לו חיפוש, והנה הוא מצא את מוזיאון הלובר ונוסיף אותו למפה, והפעם נעשה לו איזשהו אייקון. בואו נראה כאן בעוד סמלים, הוא נותן לנו כאן המון סמלים, מעניינים יותר או פחות, אז אנחנו יכולים להוסיף כאן סמל, סתם נבחר משהו, כוכב נראה לי נחמד, ואנחנו יכולים גם לבחור אותו בצבע אחר, נעשה אותו בצבע ירוק. זהו, אז הנה הוספנו, אפשר לסגור את זה ב-X, ונוסיף מוזיאון נוסף בפריז, למשל פומפידו, מרכז ג'ורג' פומפידו. אז הנה אנחנו נוסיף גם את מרכז ג'ורג' פומפידו למפה, וכנ"ל גם כאן אנחנו נשנה את הצבע לירוק וניתן לו את אותו סימון. זהו, אז עכשיו יש לנו למעשה במפה 2 שכבות, שכבה אחת של אטרקציות, שכבה אחת של מוזיאונים, זה לא נקרא לזה אטרקציות, נקרא לזה אתרים, כדי שזה יהיה קצת יותר ברור. אז הנה, אתרים בפריז, שמירה, ואז יש לנו כאן אטרקציות ומוזיאונים, ואם אנחנו מקטינים, אז אנחנו יכולים ממש לראות כאן במפה את כל מה ששמרנו. זהו. אז כמובן שאפשר להוסיף שכבה נוספת, נניח של מסעדות, ושכבה נוספת של מלונות, וכך לבנות מפה מוחלטת, כמו שאנחנו עושים. אז עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה לשתף את המפה. כרגע הברירת מחדל היא שהמפה היא פרטית, רק אתם יכולים לראות אותה, אבל יש לכם גם אפשרות לשתף אותה וגם לחלוק אותה עם אחרים. אגב, יש כאן כלים נוספים כמו מדידת מרחקים, האמת שאף פעם לא ניסיתי את זה, אבל זה נחמד לנסות. מדידת מרחקים, אז אני מניח שאפשר למדוד נגיד מהלובר לפומפידו, אז הנה בקו אווירי זה קילומטר, אני מניח שאם אנחנו נעשה את זה לא בקו אווירי אז נקבל כמובן הרבה יותר, אבל נחמד מאוד. הנה אני יכול כאן לעשות ממש מאטרקציה לאטרקציה, שאם אני רוצה לעשות טיול מעגלי, אז סך הכל זה יצא לי 11 קילומטר, אבל זה כמובן בקו אווירי, זה יכול לצאת הרבה יותר. זה נחמד וזה שימושי, אבל זה בעיקר יהיה שימושי כשאתם תפתחו את המפה בפריז, ואתם תהיו בנקודה מסוימת ותרצו לנווט לנקודה, אז זה יגיד לכם בדיוק איך ללכת ולהגיע לכל נקודה. אוקיי, אז למעשה סיימנו. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, בואו נחזור לגוגל, וניכנס עוד פעם ל-My Maps, ב-My Maps אנחנו נראה עכשיו את המפה החדשה שיצרנו. אם נראה את 3, אז יש לי את 2 המפות שהיו לי כבר, עמק הלואר ומסעדות כשרות, והנה המפה הנוספת, אתרים בפריז. שימו לב שיש לה מנעול. מנעול זה אומר שאני יכול לראות אותה רק בטלפון שלי, כמובן בתנאי שהטלפון יהיה מחובר לאותו חשבון גוגל, אבל יש לי כאן אפשרות כאן ללחוץ על החץ הזה, וברגע שאני אלחץ על החץ, אז שימו לב, כתוב לי כאן שתף מפה, אני יכול ללחוץ ולשתף באמצעות גוגל פלוס, באמצעות הפייסבוק, טוויטר, לשלוח אותו באימייל. ואם אני נכנס כאן גם למפה עצמה, אז אני יכול כאן לעשות, להטמיע אותה באתר,
ברירת מחדל, לייצא אותה לפורמט, להדפיס, וזהו, זהו למעשה המפה. אנחנו תכף גם נראה איך רואים את זה בטלפון. תודה בינתיים, להתראות. שלום שוב. אז רק להשלמת התמונה, נראה עכשיו איך אנחנו פותחים את המפות בטלפון הנייד. נצא מתוך נקודת ההנחה שאנחנו כבר בפריז, אז פשוט ניכנס אל המפות, הנה האייקון של המפות, וברגע שנלחץ עליו, אז אנחנו נלחץ כאן על הקווים, 3 קווים לרוחב, וברגע שנלחץ עליו אנחנו נלחץ על המקומות שלך, כמו שראינו את זה מקודם במחשב. אני מקווה שרואים את זה ברור, אני כמובן מחובר עם החשבון שלי, אז הנה אני לוחץ על המקומות שלך, וברגע שאני לוחץ על המקומות שלך, כאן בצד שמאל כתוב מפות, וברגע שאני לוחץ על מפות, אז הנה שתי המפות שכבר היו קיימות לי, עמק הלואר ומסעדות קשורות בפריז, והנה המפה החדשה שבנינו, אתרים בפריז ליאור, וכשנלחץ, אז הנה זו המפה שלנו עם כל הנקודות שבחרנו, 3 אתרים ו2 מוזיאונים. כרגע אני לא נמצא ולא מראה לי שאני בפריז, אבל אם הייתי באותו מיקום אז יכולתי כמובן גם נעשה התחלה, אבל הוא ייתן לי מהמיקום שלי, ניתן ממיקום שלי אם הייתי בפריז, ואז להכניס את היעד לפי המפה ולהגיע כך אל אותה נקודה שבה אנחנו בנינו ואנחנו נמצאים. זהו, סך הכל כלי מאוד מאוד שימושי ומאוד נוח. שיהיה לכם בהצלחה וטיול מענה.